1, 2, 3, 4. אמרו לנו שאנחנו אמורים לעשות הפקה. ואז אמרו לנו שאנחנו עושים את זה עם ערבים. ופה נפתחו עיניים לכמה אנשים. מה? מה ערבים? מה אנחנו עושים הפקה עם הערבים עכשיו? אם רק תראה עמוק כמה אני רוצה. היינו בהלם, קודם כל. אוקיי, מוסלמים, איתי בהפקה זה משהו מוזר כזה. לא ידענו אם זה אלה שיש להם את הככה, או לא, לא, לא היינו בטוחים, לא ידענו מה מגיע אלינו, אמרו ערבים, לא ידענו איזה סוג של ערבים. انا لما اجي على المدرسه واتدرب بحس شحال غريبه كنت بالاول اخاف او اني ما كنتش مرتاحه بس هسه كثير مرتاحه وبنبسط يوم احكي مع اليهود ومع انه كان في خوف شوي قبل انه كيف انه نتعامل معهم او انه ما نحبهنش او ما يحبوناش في كثير من صديقاتي واصحابي بالبرنامج معنا انه كان عندهم مخاوف بالاول كيف يحكوا مع اليهود كيف يقووا علاقتهم معهم ما تفرق عندي يهودي ولا مسيحي ولا مسلم ولا كلهم نفس الشيء انا بالنسبه لي الحمد لله הדעה שלי על הערבים הייתה ימנית בטוח, אני לא אגיד קיצונית, אבל לא אהבתי זה היה בלשון המעטה. הורים שלי אמרו לי לא להתקרב ולא לדבר איתם, ולא פשוט לשמור מרחק מאיתם הערבים. לא היה לי שום קשר עם ערבים לפני זה. שורוק, פה, ואז תואל, את שמה, אני איך תקרוא אותה, אני איך תחסל אותה? אני מגסתיל לה! נעים לי כל הקטע הזה לדבר עם ערבי. ברוכים הבאים לקרב החשוב ביותר. מסע על חייר ואלם בזיוף المشاركين في מלחיצים, מפחידים, המראה, הכל. هذا هو شرقنا الاوسط حروب. יותר קשה לשבור פה את הקרח, כי זה לגמרי אזורים שונים, זה נוער שהוא לגמרי באמת עובר ערבית, אבל מאוד מאוד קשה לנו לדבר עברית. خفت صراحة من اللغة انه هي بلبول بسبا انه ما نحكيش عبري مثل ما لازم. ערבית, עברית ביחד. יש? אני חושבת שזו טעות לבוא ולעשות ההפקה הזאת ולהכריח אותנו להיות בקשר. הם די מכריחים אותנו להיות בקשר. זה בעצם גורם לזה להיות נורא נורא מאולץ. במקום להיות כיפי ונחמד ולבוא לנו בסבבה, זה הופך להיות נורא לוחץ. תהיו חברים. אחרת ההפקה הזאת לא שווה כלום. תהיו חברים. זה לא עובד ככה. بكل صراحة انه انا يعني ما كنتش حتى اقدر انه اسمع انا باسم يهودة. لما جيت هون تعرفت على اليهود يعني بكون بضحك عليك انه انا احكيك اني حبيتهم طو. يعني اول ما بلشنا كان كثير صعب اني اتأقلم معهم وكثير صعب اني اشوفهم او حتى احكي معهم. كان حتى السلام صعب علي. שבת מקודש, יום השישי, ואמונה שמיים וארץ וכל צבעם. זה קשה לו לגדול בשנאה לעם שעושה לך רע. עם שרוצה להשמיד אותנו ושרוצה לקחת לנו שזה וזה וזה. כשאתה רואה ערבי בקניון, אתה גם... וואלה, אני גם הייתי מפחד לפעמים לעבור ליד ערבים שנראו לי חשודים, והייתי יורדת מאוטובוס. אני בראש למעטת שלנו. מה בידור בשני עמים שלא מסתכלים כבר 60 ומשהו שנה להילחם אחד בשני ולשפוך את הדם אחד של השני? אותי חינכו בבית שערבים זה אויב. הערבים זה הרעים שיוצאים איתנו למלחמות והם רוצים לקחת לנו את המדינה. יש פתגם בערבית אומר מן ברה הלאה הלאה מן ג'ובה יעלם הלאה. ברגע שאני שומע את השפה הזאת אני מקבל, אני לא יכול לתאר את ההרגשה. אם רק תגיד לי כן, אם רק תגיד עברתי. חלק מהתרבות הערבית, מקומות מסוימים יותר, מקומות מסוימים פחות, היא סובבת סביב אלימות. כל ההתחלה צריכה להיות הרבה יותר מחאתית. הערכים של הסבלנות וההבנה והשוויון הם לא באים לידי ביטוי כמו שהם באים בדת שלנו. כל מהו בדם לחנוך. כיף אתם מתרבל ג'יל סגיר.
بتربي على الشبايون، بتربي يحترم غيره اللي قباله، يحترم انه في معاه معود عايش في البلاد، اخليه عايش في البلاد ولا لا؟ غير السابع بما فيه ذلك اللد والرملة والخليل دولة فلسطينية. هاي اشي برجع يعني للعادات والتقاليد تبعيتن يعني، واكيد يعني احنا عرب لنا عادات تقاليد تبعيتنا، لنا اللي هتنهجوه تبعيتنا، وهن اكيد لهن يعني في فوارق اكيد بيننا وبينهن. اللي صار بغزة إنه كتير ظلم للأطفال الأبرياء والنساء البريئات، بعدين مش شايفين إيش بحياتهن وقاعدين بموتوا، وقاعدين مش عاملين إيش هن. مش بس بعين ماهر، إحنا كنا بكل القرى اللي حوالينا كتير الإشي مضايقهن ومزعجهن وبخلي الواحد يعصب ويغضب ويزعل وينجرح، إنه إحنا يعني إحنا العرب والمسلمين كلنا إخوة، فكثير الإشي صعب عليهم. ערבים ויהודים באותה מדינה זה משהו שיש אנשים שחושבים ככה, כן, אבל בעיניי לפחות לא יכול לקרות. انتوا عن ايش بتحكوا؟ اني سلام، اني مساواة، ما كنتش اشوف هذا الاشي. אנחנו עולים עם זה בעוד שבועיים, בינתיים הכל נראה מסובך, אין הצגה כל כך, הכל חלקים חלקים, אנחנו צריכים לתפור את זה ביחד. את באה לפה, אומרת פה אני מצטערת על האיחור, בית משוגעים במדינה הזאת. הנושא הוא לא קל. הנושא לא קל, מי אמר לך שהנושא קל? הנושא לא קל. הנושא לא קל, גם עניין הדו-קיום, עניין בוא נגיד יהודי ערבי זה לא קל, בחירת התמונות לא קל, הכל לא קל, גם להתעסק בשתי שפות לא קל. בעזרת השם יהיה מוכן, אם הוא מאמין בשם. אני אתאיסט, אתה לא יודע את זה? אני יודע. בעזרת השם, אינשאללה, אללה, שבו הוא לא מכיר, הוא יעזור לנו, והכל יהיה בסדר. אולי אני צריך להאמין באללה, זה נראה לי יותר מעט. מסתבר. זה נראה כמו דלת אל קרמל. כן, בדיוק. זה במקום כלבים, אז תכף נגול לגבי. שלום. מה העניינים? מה קורה? מה זה? של אחמה? שלום. כפה הולכים למסגד ביום השישי. כן. בקטע של חברים. כן. אז מותר, אבל פשוט לא מביאים אותם הביתה? מותר, כן. יש לך? כן. כן? כן. בן כמה? 23. מה? אז מה? صرت قايله لي 20 مره كوزينة سالمة طلعت لا زت اختي هاي تمدمات ماماش تمام كان درات באמצע החדר. זאת לא עשיתי, עוד לא רק באמצע החדר. זה קו ההפרדה מההר הזה, איפה שנטוע זיתים. זה קודם כל, הכל היה נטוע זיתים. כל זה עקרו את כל ה... עד כניסת הכפר. עקרו את כל ה...
עצים. כאן מתכננים בונה של חרדים. בין הכפר תורען לבין בית רימון, זה של המדינה. הכל קרן קיימת, בסדר? הכל קרן קיימת. אתה יכול לבנות 20 ערים. נכון. למה לבוא לכאן? אני שמעתי הרבה פעמים על הפקעת שטחים, אבל כאילו לא... תמיד הייתי בטוח שזה שטחים שהם בלי שימוש, כאילו. ועכשיו שאני רואה, שומע שזה משהו שהוא הרבה יותר קרוב לזה, שזה פרנסה של מישהו, שזה... גם עם ערך סנטימנטלי למישהו, שזה המקום מסוים שהיה נראה כי היה בו עצי זיתים או טענים או כל מה שזה לא היה, זה פוגע בפנים. כן, זה משהו שחדש לי, לא... כאילו, אף פעם לא היה לי למה להתעניין בשביל זה, כי זה לא עניין אותי, כי זה לא הצד שלי, אבל... נחמד גם לשמוע עוד צד. יש הרבה גזענות, באמת, לא באמת. כאשר אנחנו הולכים למשל לקניון, או לשכונת, לקניון. אוקיי. אז יש הרבה, זה משנה אם אתה ערבי או יהודי. זה מתחיל בשומר, בשומר. כן, בשומר, כן. איך הוא בודק אתכם? היחס. כמו לפעמים צועק, ואם הוא צועק אנחנו לא שופטים. כאילו למה יש ערבי שעושה פיגוע עולה על אוטובוס, למה? למה ישראל הורגת אנשים מרזה סתם? היא לא זורקת סתם על עזה. היא לא הרגה מיליון אנשים, גרים שם מיליון אנשים, היא לא הרגה מיליון אנשים. מי אלה האנשים המסכנים שהיו על האוטובוס ולא עשו כלום? כלום. גם שם יש ילדים, גם שם יש תינוקות. אינשאללה יהיה שלום, אינשאללה. אנחנו עושים את זה כדי שנביא לעולם המסר שיכול להיות שלום בעולם. בינינו. בינינו כאילו. כן. בינינו הכל בסדר. כמובן. לא הרגנו אף אחד, לא נהרוג אף אחד. כי מגבר, מזמן אנחנו יודעים. איך תדע? רק את כמל. אתה יודע מה יש לנו לסדר? ופה יש ארטישוקים מולאים כבר עם קמח מצה כשר לפסח. איך האינטראקציה ביניכם? התקרבתם יותר, התקרבתם פחות? אני חושב שהתקרבנו, כן, הייתה איזה קרבה, כאילו... בהתחלה היינו רחוקים וכל זה, אבל אני חושב שעכשיו הרבה יותר קרוב, הרבה יותר... הרבה פחות מנותק, כאילו, הרבה פחות דיסטנס. לכם כרגע יש אינטראקציה עם הערבים. אתם עדיין ילדים. הערבים, החבר'ה האלה, המוסלמים, מאל מאל, אין לי אמונה בהם בכלל. אבא שלי נכה צה"ל, היה את הפיגוע במעלות, מחבלים, חטפו את התלמידים בתוך בית ספר במעלות, הרגו שם כמה ילדים, גולני באו לעשות שם מבצע, לחלץ את התלמידים, ואבא שלי רדף אחרי מחבל. המחבל השני שלא מצאו אותו, ירה לו כדור בבטן. מאותו יום הוא פשוט הפך לבן אדם אחר לגמרי. הוא לא יכול לרוץ, הוא לא יכול לעשות כלום. רואים שמשהו מת, משהו כאילו נאבד לו שם בדרך בגלל הפציעה. השנאה היא למעלה מ-200 שנה. והיא תמשיך להיות. אז למה אי אפשר לשנות את זה? למה הערבי שחי בתוך המדינה שלי, לא הערבי של עזה, שזו קבוצה אחרת מבחינתי, שונא אותי. למה כשחיזבאללה זורק טילים מלבנון, הערבי פה מפזר אורז בשמחה וחוגג? פה הכעס שלי. אני מפחדת ממלחמת אחים יותר מאשר אני מפחדת מעזה. אבל חייב להיות פה משהו כדי שיתוצר שינוי. אבל אחר כך, כדי שיהיה פה שינוי, את חייבת לדבר על זה. אנחנו שונאים אותם. אני אומר חוזר שוב, אנחנו שונאים אותם. נורא קשה לי להיות אני עם הדעות שלי לגבי ערבים, מולו. כי זה אבא שלי, זה הדבר הכי קרוב אליי בעולם, שנפגע מהם, שנרסו לו כל החיים בגללם. ומצד שני אני עוד איכשהו מנסה לקבל אותם. על מה המלחמה? על איזה חומו. אני לא יודעת. אומרים מה שהגמרא עכשיו תאורה. אנחנו עומדים כאילו כמה שעות לפני הפרמירה. אני באמת מרגישה במונחים של גם בן אדם שמתעסק בחינוך כל כך הרבה שנים, ובבמה שאנחנו הולכים לעשות היסטוריה. בימים האחרונים יהיה יותר טוב. היה פה מתיחויות, היה קשה. נגיד, ראית באולם, היו יושבים בנפרד, קבוצות, אתה יודע. אז לפני 3 ימים אמרתי להם,
תביאו אוכל לכולם. הם ישבו ואכלו ביחד כולם. ופתאום זה היה טיפה אחרת. ואוכל פותר את העניינים, כאילו, תמיד, לא משנה מה. אני כולי התרגשות, מקווים שזה תהיה הצלחה גבירה. ההצלחה של ערב תהיה המפתח לסבב ההופעות, ואני חושב לאיזושהי פתיחה שבאת יחסים מאוד מעניינת וטובה עם העמיתים שלנו בעין מייל. החבר'ה האלה אמורים לצאת לציריך וללונדון לסיבור הופעות, ואולי גם לארצות הברית בשנה הבאה. אני מקווה לראות את הבשורה. עומד להיות משהו מדהים שרק מחזק את האמונה של שנינו שככה בונים קשרים לדו-קיום ולחיים משותפים בארץ הזו. עכשיו זה כיף גם, כי עומדים אחד עד השני, רוקדים אחד עם השני. נוצרים קשרים תוך יום, באמת. בגלל שזה נורא אינטנסיבי ונורא זה. כשאנחנו נפגשים, אנחנו מדברים וצוחקים, ויש נוצר כאילו קשר נורא, נורא שונה, מה שלא ציפינו שיקרה בהתחלה. שלא נתבלבל, הם שתי חברות, הם שתי קבוצות, אבל הם קבוצה אחת לגמרי לצורך העניין הזה של ההפקה. וזה קורה. אנחנו מבסוטים כתיר בעד לאשי כמניח. ומתאמל יבל משי אקבר ואקבר. תעייש בין שעבים בין العرب واليهود. מלחמות. אז הוא השאר כל הלא עושות. תראו. הבת שלי עם ערבית? השתגעת לגמרי. אין למוסתגבל. אחר אני משור. בתרף אוגנית מוטן דרג'י זן? אוגני אחתיג'אג'י. נעמל היפו בחתיג'אג. התרגשתי, אני מקווה שמה שראינו על הבמה יביא גם את את הבשורה. זה היה ענק, זה היה ענק מדהים, זה היה מטורף. אחרי זה הפקות. אני נהניתי מכל שנייה, מכל מאית שנייה. בחיים לא התרגשתי כל כך הרבה. כבר על הזמן, מה שבו, באמת, באמת. בג'ניון. طلب معنى الكلمه عن جد يعني بعدني مش مستوعب الاشي. شوف هيك الانسجام بين اولادنا واولادهم
כי את קשה פה, יש כפי שרלט בתרבות מוצמצב, כיף בפקר זה בעד, כיף שמפרח לילבי על כתיר בזונם. לא יודעת יש אפשר בכלל שאני אוכל להיפגש עם נוער ערבי או בכלל להיות חלק מהם. אני עשיתי את הצעד הראשון, שהתחלתי לדבר איתם, התחלתי לשאול, התחלתי להתעניין, כאילו איך אצלם וזה, כל הדברים האלה. וגם למדת אותה כמה מילים בערבית. כן. לא, כמו? לא נגיד את זה עכשיו. מילים לא יפות. יונס. אתה מתגעגע אליי? אני מתגעגע הרבה. גם אני. כן, בחורה טובה. כל הזמן שואל אותה מה קורה, מה עושה וככה, כל הזמן. כאילו, מדברים מלא, טלפונים, פייסבוק. היא 24 שעות על הפייסבוק. כל הזמן. היא רוצה להתחתן עם כמאל. מוחמד, אהבת חיים. תגיד עליי שאתה מדבר. לספר לך? תסתכל עליי שאתה אומר את הדברים הללו. אני יודע שזה לא יקרה. וזה לא כמאל, זה קימו. מושלם, מה אתה רוצה? תראה איזה חתיך. אימא, מה אני עושה? אבל אימא, אני לא אומר שאני אתחתן איתו עכשיו מזה שהוא חתיך. מי חתיך? קימו. מה חתיך? בסדר, חתיך בשביל... קודם מתנגדת, מה חתיך? בסדר, אבל הוא ערבי. לא, אז מה הוא ערבי? הוא בן אדם, אבל הוא חתיך בשביל המגזר, לא בשביל ה... המשפחות שלנו נגד התבוללות, בוא נגיד את זה ככה. דיברתי איתו על זה, וגם הוא אמר, אליקים, אני רוצה כאילו להיות חבר שלך, חבר כאילו, לכל דבר, כמו שאת עם כולם כאן. כמו שאת עם כולם בקרמלים, כמו שאת עם כולם בבית ספר. אני מתה עליו. וגם אני. אני לא הולך ו... ויהיה איתו משהו כזה. אני גם לא חושבת על דברים כאלה, כי... זה חברות כאילו, אני חושבת חברות... ידיד נפש כזה, שאני יכולה באמת לדבר איתו על הכל. עם הכל. כן, בלי. I'm Andrea. Yes, and I'm Megan. And we have those two beautiful girls. And we'd like to show them Zurich. Hopefully they enjoy it. Yes, they. שורוק, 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 עמדון הכל, שורוק. לא חכמוד לרע. כל הכבוד. לא חתינו. פנאני משהורה. אלנה. שורוק אבו חמדי. שורוק אבו חמדי. ראיתם? לא שמו אותי בפוסטר, זה נראה לכם הגיוני? באמת. אני שואלת שאלה, אם זה נראה הגיוני, כי לדעתי זה לא. וואו, אני הכוכבת הראשית פה. כן, מה? תראי, הנה היד שלי, תקשיבו, גם בעיתון רואים לי רק את היד, זה לא פייר. Oh my god. Oh my god. הוא פלסטיניאן, והיא ישראלי, but they are friends. אני לא יודע ממש אחלה. עלינו, שאלו. כן, עלינו, מה אנחנו עושים? על מה... הדעות שלנו. מה אנחנו קניים? מה אנחנו עושים? אני אמרתי שאני בן אדם שאוהב בני אדם. אמרתי לו ש... אולי לפחות שתהיה לנו מדינה אחת, שני עמים ובית ממשלה אחת. ראית? אתה רואה, אנחנו לא כאלה שונים. נכון. זה הכל אותו דבר. In our group, in the musical, we are like Jewish and Arab people. We are like just one family. How did you feel when you first met each other? At first we were like separated. It was in Mahel and Lebek, and we didn't talk much. We tried, but it was really hard because they are Arab and we are Jews. I start talking with them like I'm talking with my friends, like I'm talking with Kim. I always hope that there's a group like you who shows the world that
No, it hasn't been so. We can do this together. יהודי, לא זורק כדור שלג על יהודי. אוי, באמת, די. די, תבואי, די. אחי, מה עשיתם לי? יאללה, מבואי. תראה מה עשו לי. סטלס, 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 סטלס. שיער. I hate you. لا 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 السلام بس شعره كانت مو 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 מחכים להרגע המיוחד להופעה הראשונה והאחרונה בשוויץ ונקווה שיהיה טוב באופן כה מוזר אתה לא זר לי באופן כה מוזר אין לי דעה קדומה It was very good It's great It was so moving It was incredible Well I'm still impressed and touched by that performance see in the theater I really see how they liked each other they're probably really good friends now after playing all this theater and it had a good atmosphere I hope it will change your children your future so you can live together peacefully like we do here Music is a great medium to bring people together. I hope the politicians, they see what you're doing, that it works. שעה זה? 8 בבוקר או 9 אז אנחנו צריך לברר אנחנו נשאל וגם מחר בבוקר אנחנו נעמוד ב-11 מחר זה יום השואה אז מתכוון לעמוד כאילו שתי דקות גם אם אין צפירה אם מישהו מכם מרגיש לא נוח ללכת היום למסיבה מותר לו להגיד אני לא רוצה ללכת כי היום ערב השואה וזה לא נוח לי אין אירוע בקהילה שמציין את זה ואין אירוע אחר סיפרתי על זה לאפי, והיא אמרה לי שכאילו לא נעים לא לעשות את זה ליד אין מעל וזה. אז אמרתי לה, לא מעניין אותי, אני אעשה את זה בכל מקום. צפירה זה צפירה, כבוד זה כבוד. אפי אמרה שצריך לשאול אותם אם זה בסדר מבחינתם שאנחנו נעמוד. זה בסדר גמור, אבל לא צריך לשאול דבר כזה. נכון. לא שומעים דבר כזה, למה צריך להגיד בכלל? ממש לא. גם בארץ הם שומעים את הצפירה. אנחנו מה מנערף אני שצאו. אלנו כרגיל, אלנו אני פי ענדים די עצם. كل اليهود باسرائيل استهمنا احنا مش باسرائيل احنا بسويسرا فاهم نعرفش لا لا اكيد اكيد بيقفوا دقيقه صمت حسب التوقيت الاسرائيلي حسبت اذا في العنيه اللي شالوا ده مين شالوا ده بخلال ما ما ده كشور عليهم ده لو كشور عليهم ما كوبر لمشال بيوم الشوع اصلهم شولي ما تصيرات الاله مصبرين لي לפני שהם יודעים כלום, אני שואל אותם, שואל את התלמידים, מה דעתכם על האישיות הזאת? שמעתם על היטלר? מי זה? יש כזה שאומר זה גיבור, יש כאלה שאומרים, הלוואי ויבוא עוד היטלר. יש שאומרים, הלוואי ונתן לו אלוהים עד 5-6 שנים שיגמור את היהודים. אני לא מתערב, אני לא שואל. אני אומר להם, חבר'י, בואו ניגש לחומר. אז
זה שאמרנו, אני חושב שזה גדולת שאתה ישראלי, יהודי, כל דבר כאילו שהוא קשור לישראל בכל מקום בעולם, ולדעת לכבד את זה. כאן זה מקבל מבחינתי יותר משמעות. גם אתה מרגיש את הריחוק מהבית כזה, ופתאום אתה מרגיש את האיחוד שלך גם בתוך כל המקום. يعني من قبل ما نطلع الرحله كنت حابه انه لندن اكثر من سويسرا انبسطت بسويسرا بس راح احس انه راح انبسط اكثر من انه بعدها بثاني يوم بس الدنيا. لندن احلى ايش مضايقني مش بس مضايقني مضايق كل المجموعه اللي صار اليوم انه زي ما بنقول احنا بالعاميه حاطين نورهم من نور العرب הזה של השיר, שירי כמו, אני קוראת לזה הפועל חיפה ומכבי חיפה. מייל, קרמלים, לאובק, ערבים, יהודים, זה הגיע לסוג של משהו מאוד מאוד טעון ולא טוב. אה, אבל תכנת לי בשמה. אה, انا بحبش مساله العنصريه بالمره وانا حكيت لصاحباتي انه قبل اليوم كنت كثير مبسوطه بس اليوم كثير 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 متضايقه ومش عن جد مش حابه الشيء اللي صار اليوم بالمره مين كتب هذا باو خبره من مايل ورسموا فلسطين ובואו החבר'ה מחיפה ורשמו ישראל. זה נהיה מלחמה כזאת, זה הולך לכיוון לא יפה. מה רשום כאן? כן, את בולטילה או מחוולה? מה זה אומר? לא יודעת. מה את לא יודעת? אני ידעתי שזה יקרה. כי תמיד שמנו את זה בצד, את כל העניין של הפוליטיקה, וזה ברור שזה יצוף מתישהו. הם הרגישו שקורה משהו לא טוב, הם הרגישו שהמטען הזה עולה לדציבלים לא טובים. ואז לי ומוחמד פשוט דיברו ביניהם ואמרו, די, כאילו בשביל מה אנחנו צריכים את השטויות האלה? אנחנו לא פה בשביל משחקי כבוד וכאלה, וגם על פוליטיקה. בואו נזרוק את השטויות האלה לפח, נפתח דף חדש, אנחנו פה מופיעים ביחד, אנחנו לא יכולים להופיע על במה אחת עם סכסוך כאילו שיש לנו בלב, כאילו מועקה כזאת שאני... על מה הוא עשה לי ואני גם אחזיר לו. בשוויץ הכל הלך טוב, אבל כאן במקום הזה לא הייתה לנו תוכנית שבתום יש יום העצמאות, בתום יש התקווה. אני מספר לתלמידים, הם אמרו שאנחנו לא מוכנים לא לתקווה ולא שנגיש דבקה ביום העצמאות. אני מאוד רגישה לתחושות שלהם, ממש ללא קשר הדעה הפוליטית. אני לא הייתי רוצה לבוא לעין מייל כשיקבלו אותי בברכת בלעדי בלעדי, זה לא נעים לי, והם היו מכבדים אותי ולא עושים. זה אותו דבר. למה קונה יום ג'מעה? כאילו... זה מול נהיכתב לו, כאן דול ישראל. חסיתי בי שנער ג'וויתי. לאנו אול איש אול מופתנה כאן כולייתו עם ישראל, עלם ישראל. כל איש בלון עזרה ועביד. احنا جאים הון עשן נחקע עם السلام. מוין السلام? ازاي اعمل هنا ثورات مشان استقلال مش استقلال طول عمرنا عايشين بهذا الوضع يعني مش يعني قصة انه بدنا نثور ضد هالشيء انا جاي عشان اعمل تعايش عشان يقدرتني على جنب ما دخلتش بالشيء شيل next generation the young generation here they are the Jews the Muslims اتخ نفتور اذن رجيشه جدوله مؤد متى تيجي التكوى واخره של מאי לא יצטרכו להיות במבוכה כן לעמוד לא לעמוד כן לצאת לא לצאת פתרנו את זה ביחד, יחד איתם. פתרנו אותה שהערבים לא יהיו בתקווה, והנאומים, הדוברים בוא נגיד, ידברו על הביחד, לא על העצמאות, על הביחד שבאנו בשבילו. שלום,
מה פתאום, אין מתח בין יהודים לערבים. היה קצת איזה מריבונת. היה זה שטויות. נכון זה שטויות, היה? היה שטויות במיץ הגבניות כאלה. סתם, נכון? כן, לא מסתכלים על הפוליטיקה הגדולה. בינורי זה מאוד יחס גדול וחברים, ולגמרי לא יכולים לאבד את זה לגמרי. אני כל מה אומר לעצמי שבאנו לעשות פה משהו חשוב. באמת. זה לילה האחרון של הפרויקט הזה פה בחול. ואני אומר לכם, אתם עולים פה עכשיו, בסיפור הזה, ואתם פותחים את הפה, מדברים חזק וברור. שנינו יחד במקום הזה, על פיסה של אדמה. משהו טעון בינינו, משהו לא נדע אף פעם. אני מאוד מאמינה במה שאנחנו עושים, ויחד עם זה חושבת באמת שמתישהו, כשהדגל יעבור אליהם, והם יפכו להיות כאן המובילים, ואני מדברת פה על מובילים בקנה מידה של מנהיגים, הם יזכרו את החוויה שהם עשו. כי דברים כאלה מתחילים רק מהקטן, לא מהגדול. הדור הזה יתחיל משהו, למרות שכל הדברים שסובבים אותנו לא מבשרים משהו טוב. הם חושבים שאנחנו נפתור את הסכסוך ונפתור את הבעיה ויודקים, וחלום מחרית הימים. זה חלום מחרית הימים. זה אולי נציץ קטן. לפני ההפקה אני יכולה להגיד שלא הכי אהבתי ערבים בעולם. אפילו קצת פחדתי מהם. פתאום ראיתי שזה לאו דווקא ככה. שיש הרבה מאוד אנשים מהם שכן אפשר לשבת איתם אחד על אחד, והם כיף איתם ומצחיקים אפילו. מג'י טון, שוב אינו כתיר, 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 כתיר אישי תגייר, בזמן אני קולת אפקר. נכנסה עושה כתיר אשיע, כתיר אשיע, לנו פי כתיר אשיע משתרק בינתנו. אין אף אחד שיכול להגיד שאנחנו רחוקים מהם או שאנחנו לא מכירים אותם, כי נהיינו פשוט משפחה אחת גדולה. לא האמנתי שזה הגיע למצב כזה של חברויות גם, לא האמנתי שאני אתחבק איתם. זה החוויה הכי מטורפת שעברתי בחיים שלי עד עכשיו, שלא תיגמר לעולם, באמת. זה מה שאני אזכור כל החיים שלי, ואני נהנה פה, מנסה איתם כל רגע. دائما بقول لك اذا كل الناس بطلت امن بالسلام انا رح ضل امن بالسلام دائما بكون عندي امل انه العرب واليهود رح يجي يوم يصير في بيناتنا سلام لو ما بتعرف على ذا بمعنى بروجكت مود خيبر بين الصديم ومؤد ارعه صديم اخرين شاصد اخر لو راداين اخي بروجكت كذا لو نرى شيء ايش بشو شو يوصل داين سونيت الصاد الشيء Yeah, sure.